שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שבת ה-13 לפברואר 2016. קודם כל, שבת שלום. הירח בתלה היום הוא מרובה לוונוס בבוקר, זה זמן שאנחנו יכולים להיות טיפה חסרי סבלנות בתוך מערכות היחסים שלנו. כל מה שקשור לסיפוק בחיים שלנו הוא קצת פחות נוח כרגע. אנחנו יכולים להתעצבן על דברים קטנים, תשימו לב לזה, תהיו יותר רגועים, שימו דברים בפרופורציות. לא צריך סתם לעורר ריבים ומחלוקות בתוך מערכות היחסים שלנו. אז הוא עושה מרובה למרקורי, בערך ב-12 בצהריים. זה זמן שבו אנחנו יכולים קצת להיות פחות החלטתיים, לא לדעת כל כך מה בא לנו, ובאמת להיות טיפה יותר מבולבלים. אבל כל זה מסתדר כבר בשעה 2 בצהריים כשהוא עובר לשור, הוא מביא איתו אנרגיות הרבה יותר רגועות, הרבה יותר נינוחות, הרבה יותר נעימות, הרבה יותר חושניות. ליום השבת היפה הזה שבא עלינו לטובה, והוא עושה גם משושה לכוכב קרס בערך ב-11 בלילה, מה שמבטיח שזה יכול להיות ערב ולילה דווקא מאוד מאוד נעימים יחסית לשבת בערב שאמורים להיות לקראת תחילת שבוע, דווקא ערב מצוין ליהנות בו קצת בצורה כיפית מאוכל, שתייה, כל מה שנותן לנו סיפוק ושפע והרגשה של שפע בתוך החיים. מה עוד קורה בשמיים? קודם כל, ונוס מתקרבת והולכת למרקורי, זמן שבו אנחנו מתקשרים ומדברים הרבה בתוך מערכות היחסים שלנו, על מערכות היחסים. יש הרבה עניין של קומוניקציה ויש גם הרבה עניין של מסחר. המסחר מתגבר, מסחר בכספים. אנחנו צריכים לשים לב לא לבזבז יותר מדי כסף בימים אלה, לא לקנות דברים שאנחנו לא צריכים סתם. ועוד דבר מאוד חשוב שקורה, זה שמרקורי, כוכב התקשורת שלנו, כוכב הרעיונות והמילים שלנו, עובר לדלי. דיברנו לפני כחודש וחצי, לפני שהוא התחיל את הנסיגה שלו, הוא כבר היה בדלי לרגע ואז חזר אחורה. מה זה אומר כשמרקורי נכנס לדלי? קודם כל זה אומר שהרעיונות והמילים שלנו הולכים לעבור איזשהו שדרוג. כל האנרגיה הדלאית היא אנרגיה של הליכה קדימה אל עבר העתיד ומשיכה משם את הרעיונות החדשניים שמקדימים את זמנם. סליחה, ובעצם להביא אותם אל תוך ההווה, להביא את הרעיונות הייחודיים האלה, את המחשבות הייחודיות האלה ולממש אותם בכאן ובעכשיו. אז קודם כל אנחנו יכולים לקבל הרבה אסימונים שיפלו לנו בזמן הקרוב, תקופה של המון המון תובנות. דבר שני, לאנרגיה הדלאית היא לא החלטית. אז אתם תראו אנשים שמשנים את דעתם ככה מהר. ותרשו לעצמכם גם להיות אדפטיביים ולהיות גמישים ולשנות את דעתכם במהירות. ואל תיכסו על אנשים אם הם משנים את דעתם. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לשדרג את הדעות שלנו. אסור לנו דווקא להיות נוקשים בזמן הזה. ואנחנו כולנו הולכים להרגיש איזשהו שדרוג בכל מה שקשור למערכת הרעיונות שלנו ודרכי ההתקשרות שלנו עם הסביבה. אז תודה שהקשבתם, שהתחילנו שבוע טוב. אנחנו נתראה מחר. להתראות.